תודה רבה. הדובר הבא שלנו, דוקטור חסן ג'בארין, מנכ"ל עדאלה, כותרת ההרצאה, כל העם, הנשיא אגרנט ויצירתה של הדמוקרטיה היהודית. כן אתייחס לחשיבות של פסק דין כל העם, אבל החשיבות שאני אתייחס אליה שונה ממה שנכתב על פסק דין כל העם ומה שנלמד על פסק דין כל העם ומה שנלמד על השופט אגרנט. אני חושב שלהעיר רק שתי הערות לגבי מה שנאמר פה, לא בגלל המאמר של פרופסור פנין הלהב לאחר מכן כל העם נהיה המצוטט ביותר בפסיקה של בית המשפט העליון, ולא שהאקדמיים הישראלים והפקולטות למשפטים לא היו עוררים לפסק דין כל העם, להפך. אלה שעסקו במשפט ציבורי, משפט חוקתי, משפט מנהלי, כמו פרופסור שפיר, עמוס שפיר, פרופסור ברוך וברכה, פרופסור רובינשטיין, היו עוררים לכל הפסיקה שנגעה למשפט הציבורי ומשפט מנהלי, והיו בגלל המעט של הפסיקה הזו מנתחים וכותבים על כל פסק דין מאמר בנפרד ומשבחים ככל שניתן, אך על כל עם לא כתבו ולא שבחו, כי זה מתיישב עם מה שאני רוצה לומר, כי כל העם יצר מצב של הפרדה על רקע לאום בתקופת הממשל הצבאי, ומי שייסד אותה והמייסד אותה הוא השופט אגרנט. לכן לא במקרה פסק דין כל העם נהיה חשוב בגלל פסק דין של השופט ברק ופסק דין שניצר. ובפסק הדין שניצר הזה השופט ברק מתאמץ כמעט מחצית מהפסק דין שלו, הוא מתאמץ כדי להוריד את החסמים ששם אותם השופט אגרנט לגבי חופש הביטוי. פסק דין כל העם נהיה חשוב בגלל השופט, ולאחר מכן גם השופט אגרנט, ולא בגלל השופט אגרנט. נכון שהכתיבה עצמה היא כתיבה שהייתה הבסיס, אבל היא בעייתית מאוד. עכשיו אני רציתי להתייחס למאמר שכתבתי לאחרונה בעיוני משפט, שהוא מתייחס לסוגיה הזו, והגעתי למאמר הזה ללכת ולחזור לחקור את פסק דין כל העם, למרות שאני כמו כל אלה שיושבים כאן, אני גם תלמיד של הפקולטה למשפטים שלמדת עד כמה הוא חשוב וכולי, אבל אבא שלי, כשאמרתי לו פעם שיש לי תיק משפט חוקתי, אז הייתי עובד באגודה לזכויות האזרח, אמר לי, נו, אז מה אתם תשתמשו? אמרתי, כל העם. אז אבא שלי מיד אמר לי, שוב כל העם, שוב כל העם. אני, כשלמדתי כל העם באוניברסיטה העברית, הייתי לא תחת ממשל צבאי, ולא לימדו אותנו שהוא חשוב, כי ידעו שאנחנו תחת ממשל צבאי. ואז התחלתי, הלכתי וחזרתי ולבדוק איך יכול להיות כל העם הזה שמדברים שהוא קונה רגע חוקתי ניתן בתקופת ממשל צבאי, ממשל הצבאי נמשך, ואנחנו לא רואים שהייתה לו השפעה. ואז היה לי היתרון שאני יודע את השפה הערבית וכל השפה הערבית, לראות מה, איך בית המשפט תייחס לפסק דין אלא כתיבה של לתחד וכתיבה של כל העם, שאני לא אתייחס להיבט הזה, כי אני מעוניין שתקראו את המאמר, כי לפעמים יש דברים שכאשר אתה קורא אותם, אתה נהנה מהם יותר מאשר אם אתה מדבר אותם, ואם אתה צופה אותם לפעמים יותר מאשר שיעשו לך ספוילר. אבל בגדול, שם בית המשפט מתייחס, למרות שמדובר על אותו עיתון, אותה מפלגה, ותרגום, בערבית היה תרגום של כל העם, והתרגום גם הייתה בו מניפולציה במילים, כאילו בעיתון לתחל ריקחו את הקיצוניות של המאמר בעברי, אבל איך בית המשפט דווקא ככל פעם שריקחו ראה בזה קיצוני, לכן יש קטעים הומוריסטיים בקריאה של זה. אבל אני אוסיף רק לקטע הזה שאכן הקריאה של אגרנט לאתיחאד הייתה בעין חשדנית, עין ביטחונית, וגם בספק העביר אותה לעומת כל העם, ששם נתן את הפואטיקה של חופש הביטוי וחשיבות חופש הביטוי.
הציטוט שדיברת עליו, זה פסק דין ירדור, הוא ציטוט מכל העם, בלי שנציין שזה ציטוט של מכל העם, כדי להדגיש שחשיבות חופש הביטוי היא ביטוי ליהודים. ואני אתייחס לכך. אבל איך הוא השתמש בפסק דין כל העם? הוא עצמו השופט אגרנט. פסק דין הראשון, החשוב ביותר אחרי כל העם שלו, הוא פסק דין קרדוש. בפסק דין קרדוש, חברת אל-ארד רצתה להירשם כחברה, רשם בחברות, אמר בטעמים ביטחוניים, אני לא רושם אתכם. הלכו לבית המשפט העליון, הגישו עתירה לבג"ץ, והשופט אגרנט כותב את הפסק הדין. השופט אגרנט מיד מזמין פסק דין כל העם, אבל מזמין פסק דין כל העם לא כדי לומר לנו חופש התאגדות חשוב, ולא כדי לומר שלא התקיים מבחן המודעות הקרובה למדי, ולא כדי לומר, לדבר מילה אחת על החירויות. אגב, המילה חופש התאגדות לא הוזכרה בפסק דין שלו. הוא הזמין פסק דין כל העם כדי לומר, חברים, אני כבר אמרתי לכם שענייני ביטחון בפרסום אלה צריכים אנשים מומחים בביטחון. כמו שהיה לנו בכל, אמרתי לכם, זה עניין למומחיות, מה אתם עושים? תעבירו את זה לאנשים מומחים. אתה רשם החברות, אתה לא מומחה בביטחון. ואז הוא מקבל את העתירה בגלל שרשם החברות אין לו סמכות. אבל בלי להזכיר מילה אחת על חיריות. ומי שקורא את הפסק דין וכל האקדמיה כותבת שהשופט אגרנט נשען על פסק דין כל העם כדי לומר שמדובר בחופש התאגדות. והמילה הזו לא הוזכרה. ואז פסק דין הזה יצר מסלול מנהלי לערבים, מסלול חוקתי ליהודים. איך? שופט אגרנט אומר, אתם מפחדים? קודם כל זה עניין לביטחון. תעבירו את זה לביטחון. אתם מפחדים שהחברה הזו לאר תוציא עיתון, תפרסם ספרים? יש לכם תקנות ההגנה 1945, תשתמשו בהם. זו פעם ראשונה ששופט בית משפט עליון מזמין את השימוש בתקנות ההגנה. הם נתפסו על ידי כל השופטים בתקופה ההיא שהם הרע הקיים. וצריך להתגונן בביניהם, לא שהשופט יזמין את השימוש בהם. ואז אכן, כשפעם ראשונה רצו להוציא עיתון ב-64 פסק דין אל-ארד, בית המשפט העליון מצטט השופט אגרנט בקרדוש ואומר, כבר נאמר שאפשר להשתמש בתקנות ההגנה, אין חופש ביטוי. פסק הדין הזה, פסק דין קרדוש, והם אל אר, נהפכו לתקדימים לכל הפסיקה שנגעה לעיתונות במזרח ירושלים. אז מזרח ירושלים הייתה מוצאה העיתונות בערבית. נוצר שני מסלול, מסלול חופש ביטוי ליהודים, מסלול לערבים, שאפשר לצדר את זה מראש על ידי השימוש בתקנות הגנה. הדבר הסתיים רק בפסק דין שניצר על ידי השופט ברק, כאשר הייתה צנזורה ועשו שימוש לעיתון עברי בתקנות ההגנה, ואמרו אנחנו מסמכים על שמגה, על הגרנה. השופט ברק כותב פסק דין ארוך כדי לשכנע שאין יתרון לתקנות ההגנה, חל עליהם המבחן של הגרנת בכל העם עצמו, וכאן הוא מפסיק את האפרטהייד הפורמלי שנוצר על ידי הגרנת בממוש חירויות היסוד. אבל הפסק דין, זה כל העם, ירדור הפסק דין השלישי, החשוב ביותר בהיסטוריה של אגרנט, והחשוב ביותר בפסיקה הישראלית, נתפס כמעט החשוב ביותר, אחד הפסק דין מזרחי, פסק דין ירדור. פסק דין ירדור, שופט אגרנט יושב שם. פסק דין היחיד, הישראלי היחיד, שהוזכר יחד עם פסק דין שנוגע לתנועת אל-ארד שהוצאה מחוץ לחוק, הוא פסק דין כל העם. אין פסק דין אחר חוץ מחוק כל העם שהוזכר בירדור. ומי מזכיר אותו? השופט אגרנט. הוא אומר, בכל העם כבר אמרנו שלהכרזת העצמאות יש ערך חשוב. ואני מאמין שלה יש ערך חשוב. ו... האני מאמין הוא של הכרזת העצמאות הוא הערך, העובדה הקונסטיציונית של מדינת ישראל מדינה יהודית. חשיבות כל העם הייתה
שלראשונה שופטי משפט העליון נשען על הכרזת העצמאות כדי לקדם מה שנקרא עקרונות יסוד. ואז זה הרגע החוקתי הראשון לפני פסק דין מזרח. ואכן הפסיקה לאחר מכן התחילה להשתמש בעקרונות היסוד על בסיס פסק דין כל העם. אבל הנה, אותו שופט, אגרנט אומר לנו, רגע, רגע, רגע. יש היבט אחר למה שהכרזת העצמאות, היבט היהודי. וכאן הוא מבסס את עקרון ליברמן אז לבחירות של כמה שנים, בלי נאמנות אין אזרחות. אז השופט אגרנט אומר, בלי נאמנות לציונות אין אזרחות שמה. אין זכות לבחור ולהיבחר באופן שווה, אנחנו מוסלים את מעט הדבר. ואז מי את קוראת את פסק דין ירדון, או פתאום את רואה ציטוטים רבים מפסק דין כל העם, אבל השופט אגרנט לא אומר, אלה ציטוטים, כתבס דין אומר לנו שזה ציטוטים בכל העם, ואלה הציטוטים שקרה, כאילו ערך חופש הביטוי חשוב, והדיון הציבורי חשוב וכל דבר. ואז הוא אומר, אלה חשבים למי ששותף לערכי הציונות היהודית, מי שנגמר הציונות. פסק דין הזה, אם יש לנו בפקולטה למשפטים קורס על גזענות, צריך ללמד אותו על כך. מדוע? כי השופט חיים כהן היה ער להיבט הגזענות. השופט חיים כהן כמעט מתפרץ בפסק דין שלו. אומר, מה אתה עושה? אתה אומר, רק ליהודים יש זכויות? אתה יודע מה אתה כותב? זה אין לי בלשון שלי, אבל ככה הדברים מתוודים. מה חרדים? חרדים גם הם לא ציונים. אתה תאמר עליהם דברים כאלה? יש לך חוק? אתה כתבת את כל העם. אתה אמרת מבחן ודאות קרובה לוודאי, צריך ראיות. בלי ראיות אתה בוסה רק בגלל שהם ערבים? זה פסק דין, אכן, הראשון לדעתי שצריך ללמד אותו בעוצמה רבה על בית גזענות, וכאן אפשר לבסס שהעניין הדמוקרטיה היא דמוקרטיה יהודית. כי אכן חירויות היסוד חלות, אכן מגילת העצמאות העקרונות שלה חלות, אבל עד כאן, לפי אגרנט, כן יחולו אך ורק. אבל הוא לא מסתפק. פסק דין האחרון החשוב ביותר בהיסטוריה של השופט אגרנט הוא פסק דין תמרינדה. פסק דין תמרינדה, תנועה כנענית, רוצה לרשם, לרשום את עצמה מישהו תמרינדה, אחד מהם, בתעודת זהות שהוא הלאומיות שלו ישראלי. זה בכל העולם, כאילו, המדינה לוקחת בלאומיות. אין דבר כזה ששייכות אתנית. זה דבר טבעי, ואין חוק שאוסר זאת. והוא נשען על פסק דין, כל העם אמר חופש ביטוי, כאן יש לי חופש מצפון. אני ישראלי, אסור לפגוע בחופש המצפון שלי בלי פסק דין, בלי חוקקה. אין חוק שאומר אסור לי להירשם כישראלי, ודווקא רשומי כישראלי הוא הדבר הטובים יותר, כי כל המדינות בעולם הן הלאומיות של האזרחיהם. ואז השופט אגרנט אומר, לא, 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 אין דבר כזה אזרחות משותפת. אין יהוד, יש יהודים ויש ערבים, ויש לאומיות יהודית ויש, אין דבר כזה אזרחות. כלומר, כל הכנס של אתמול שהיה כאן, באוניברסיטת רייכמן על אזרחות משותפת וישראליות, פסק דין תמרין פוסל. ואז הסוגיה הזו מגיעה לפני כמה שנים, בית המשפט העליון חוזר על פסק דין תמרין ואומר, אין דבר כזה ישראל. ובפסק דין, בחוק יסוד הלאום, בדברי הסבר, הפסקה הראשונה היא ציטוט מהשופט אגרנט בירדון, שכבר נאמר כך וכך. ולכן השופט אגרנט, הפסיקה הזו החשובה שלו, ארבעת פסקים, הוא המייסד של הדמוקרטיה היהודית במדינת ישראל. הפסיקה שלו עד היום משפיעה על כולנו ומשפיעה על לרעה. עכשיו, נכון, הייתה התפתחות בחופש הביטוי, אבל לא בגללו. על אף הפסיקה שלו, על אף הפסק דין שלו בירדון, בית המשפט העליון מתאמץ להגן על זכויות הערבים להשתתף בבחירות לכנסת. אבל עדיין זה סעיף 7א לחוק יסוד הכנסת שאומר אסור להשתתף בבחירות למי ששולל את הגדרת המדינה כמדינה יהודית. הסעיף הזה נשען על פסק דין ירדון, ועד היום אנחנו חיים אותו, ואני כל בחירות חייב לשכנע את השופטים שזה לא כל כך רע, שב-7
רשימה בעד מדינת כל אזרחיה לאשר לה, ואני צריך להשפיל את עצמי לפעמים כדי לשכנע אותם שהדבר הזה לגיטימי. מדוע? בגלל השופט אגרנט והפסק דין שלו, שירדו שניתן, שבעקבותיו היה תיקון של סעיף 7. לכן לדעתי הוא השופט השפטיאני ביותר בהיסטוריה המשפטית. לא היה שופט שהשפעה שלו שלילית ביותר על חירויות היסוד כמו השופט הגרם. אני מניתי את הפסיקה הזו שלו, אחד אחד. ואיך פסק דין כל העם יצר אפרטהייד חוקתי בתחולת חירויות היסוד בתקופת הממשל הצבאי. פסק דין ידון, עד היום אנחנו חיים איתו, והוא הראשון, אגב, בפסיקה של בית המשפט העליון, הראשון, כל שופטי בית המשפט העליון ציוני, אף אחד לא היה ציוני, אבל הוא הראשון שמשתמש בערך המדינה, מדינה יהודית, כדי לשלול חירויות יסוד. הוא השופט אגרנט. הדבר הזה קיים עד היום. אז לכן, התפיסה שלי לשופט אגרנט היא שונה לגמרי, מבוססת על הפסיקה הזאת. השופט, אם הייתי מאפשר אולי להגיש לפקולטה למשפטים ללמד גזענות במשפט, הוא ייקח חבר. תודה.